שלום לכולם, אני שר שושן וזה הלנובו יוגה 920. אחד המחשבים היותר אטרקטיביים של לנובו, ואנחנו זכינו לבדוק אותו לעומק. תשמעו, גם לקחתי אותו איתי לנסיעה לניו יורק, להשקה של ה-G7, ואני יכול להגיד לכם שלמרות המחיר היקר, דובר פה במחשב מאוד מיוחד. בואו נדבר על נתונים טכניים. קודם כל, מסך 13.9 אינץ', שזה גודל טוב האמת, זה גם מגביל קצת את המשקל. מעבד i7-8550, שזה מהדור השמיני האחרון שיצא בינתיים. 16 ג'י גרם, חצי טרה SSD, וכמובן העט החתיך הזה פה, שאיתו אתם יכולים גם לשלוט במסך מגע, אבל זה מסך מגע 4K. כן, 14 אינץ', 4K, ומיד תבינו למה זה לא כזה טוב. מבחינת התפקוד של המחשב במשימות יומיומיות, הוא מן הסתם מתפקד מצוין. i7 דור שמיני, בכל זאת לא ציפינו להתקל באיזה שהם בעיות, ואכן לא נתקלנו מהם כל עוד המשכנו לבקש ממנו את המינימום. אבל ברגע שהתחלנו לדרוש קצת יותר דברים, כמו נגיד לעריכת וידאו ב-4K, שזה שאני עושה, לא שהמחשב הזה מיועד על ידי היצרן לעשות את זה, אבל בכל זאת, לאן עוד אפשר ללכת למעלה מ-i7? כמובן, אם היה רק כרטיס מסך נורמלי, כי פה זה האינטל 620, שהוא בסדר ליום-יום, אבל בהחלט, בהחלט לא מספיק למשימות תובניות יותר, כמו עריכת וידאו, גרפיקה, או פוטושופ וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, כל מה שראיתם מניו יורק עשיתי על המחשב הזה, ועשיתי בהצלחה. זה לא קרה כל כך מהר, וכמו שלראיה גם הוידאו של ה-G7 עצמו, שאותו עשיתי מהאירוע, הורדתי אותו ל-Full HD, כי ידעתי שזה ייקח הרבה מאוד זמן. הוידאו שלפני זה, שהוא היה ב-4K, לקח לו יותר מ3/4 שעה לרנדר, והוא היה כולו איזה 2 דקות. אז אתם מבינים שוידאו זה לא החלק החזק שזה, ועל אותו הקשר גם לא גיימינג, כי גיימינג גם דורש כרטיס מסך אחר. אבל זה די ברור לנו שזה מראש לא נועד להיות מחשב לגיימינג או לעבודות כאלה, אלא מחשב ביזנס או לפחות ליז'ר מאוד מאוד איכותי ויוקרתי. גם הגימור זכוכית הזה מאחורה, גם המבנה שלו, המקלדת המוארת, חיישן טביעות אצבע, זה בדרך כלל משהו שלא רואים בסדרות שמיועדות לככה לשימוש ביתי יותר. כל אלה אומרים לנו בפירוש שלא מדובר במחשב ככה לגיימינג, אלא יותר פשוט לעסקים. בואו נדבר קצת על התצוגה כאן, 4K, זאת אומרת UHD 3840x2160, במסך שהוא קצת מתחת ל-14 אינץ', זה אומר, צפיפות פיקסלים כל כך גבוהה שאני מבטיח לכם, אתם לא תראו שום הבדל אם תעברו בין Full HD ל-4K, וזה בדיוק מה שאנחנו עשינו, כדי להקל על המעבד, כדי שיעבוד קצת יותר מהר, כיוון שבזמן שזה עובד ב-4K, זה די איטי, זה לא מהיר כמו שצריך להיות, וכאילו באמת, למה צריך מסך 4K בגודל הזה? זה לא ריאלי, זה קטן מדי, זה לא סביר. בכל מקרה, הרזולוציה הגבוהה כן טובה לעומת זאת לציור, שזה מגיע עם העט הזה לנובו אקטיב פן 2, זו גרסה חדשה של העט, שראיתם אותו בטאבלטים אחרים של החברה, ואת המסך הזה, כמו כל היוגה, אפשר לקפל, ולהשתמש בו במצב טאבלט, כשאתם עוברים זה אוטומטית עובר או שואל אתכם אם עברתם מצב טאבלט ואז המקלדת לא פעילה, אתם יכולים לצייר ישירות על המסך ולכתוב, שזה מאוד נוח. אני לא השתמשתי בזה אפילו לפעם אחת, כיוון שאין לי צורך בזה. מי מכם שנוהג לסרטט, לצייר או לצבוע סתם בשביל הכיף, זה יכול להיות פתרון מאוד טוב. עכשיו אגב תראו משהו מאוד נחמד, זה מגיע המתאם הזה, יכולים לאחסן את העט כאן בתוך הצ'ופצ'יק, ואז להכניס את זה ל-USB הזה. ואז יש לכם מתקן ככה, לקחת את זה איתו. שזה נחמד, זה גימיק חמוד, למרות שהייתי קצת פחד שזה יעשה פה נזק, אבל זה חתיכת גומי. עכשיו, בואו נדבר קצת על יציאות. יציאת USB אחת בצד ימין, פה זה המקש פאוור, ונורית, מקש ריסט כזה שקוע, ושתי יציאות USB-C, אחת מהן כביכול מיועדת לטעינה, למתח של הספק כוח, ויציאת אוזניות קומבו. זהו.
אין יציאות נוספות, אם תרצו עוד משהו, תצטרכו לרכוש מתאם נפרד, לאו דווקא מתאם של הנוב, אבל מתאם nonetheless. עכשיו, העכבר המובנה מתפקד מצוין, הוא מאוד נוח, לא ראינו זיהוי שגוי של אצבעות, או לא, גם מקלדת עצמה מאוד נוחה, מאוד אהבתי שיש שני מצבי תאורה, וכמובן כבוי, אז בואו נקרא לזה שלושה מצבי תאורה. המסך עצמו בהיר, אבל לא מספיק בהיר כמו שהיינו רוצים, במיוחד אם היינו ככה ליד איזה חלון או שמש, הבהירות הייתה קצת נמוכה מדי לטעמי, אבל זה רק כשאתם בחוץ. כמובן שבגלל שזה מסך מגע, הוא תופס טביעות אצבע כאילו אין מחר, וזה מסתיר את התמונה. כל כך הרבה טביעות אצבע, אתם בסוף לא רואים שום דבר, שזה חבל. מבחינת שימוש, אתם רואים, נוח מאוד. אני מאוד אהבתי את הקטע של של מסך מגע, כי לפעמים זה מתסכל להתעסק עם המקלדת והעכבר, ולנסות לבחור, זה פשוט נוגע בזה וזהו, וזה עובד. עכשיו תראו מה קורה כשעוברים למצב טאבלט. הוא שואל אותי, אני אגיד לו כן, והופ, עברנו למצב טאבלט רגיל. ואז מפה אפשר להשתמש, אבל זה קצת מזכיר לי את Windows 8.0, הבלגן הזה, ואי אפשר לצאת מזה ממש, אתם כאילו תקועים על זה, עד שתעברו חזרה למצב רגיל. אז אבל אתם יכולים לבחור אם לעבור למצב טאבלט או לא. הבטריה פה תספיק בין 7-8 שעות עבודה מאוד סטנדרטית, וכמובן משמעותית פחות אם תדרשו הרבה מאוד מהמעבד הזה, אבל זה כבר תלוי בכם ומה שאתם עושים. אני יכול להגיד לכם שבניו יורק, בזמן שעשיתי את כל העריכה של הווידאו וזה, אף פעם לא נתקלתי במצב שבו ירדתי מתחת ל-50%, אבל גם הייתי די אובססיבי לטעון את הבטריה עד הסוף כל הזמן. במצב סטנדביי אתה יכול להעביר לילה שלם וזה ירד בערך 4-6%, לא יותר מזה. אז זה יפה מאוד, העבודה פה מאוד מוצלחת. תשמעו, זה אחד המחשבים היקרים יותר שיצא לנו לבדוק שהוא לא מחשב גיימינג, ונכון שהוא יש לו CPU גבוה ודי הרבה רם, 16 ג'יגה זה כבר לא כזה דבר יוצא דופן היום. מה שכן יש לו זה מסך מגע, שזה מייקר, מסך 4K מגע, שזה בכלל מייקר, הוא מסתובב, הופך לטאבלט, יש לו גם עט, כל אלה פיצ'רים שהופכים אותו ליקר יותר. שהוא מגיע ברבע חצי, 3/4 וטרה של של אחסון על SSD, אז אתם יכולים לבחור מבין כל תתי הדגמים האלה מה שמתאים לכם, או הולכת על דגם אחר לגמרי, שהוא פשוט לא כל כך משוכלל, כי לא כולם צריכים מסך מגע 4K. מה שבטוח, אם אתם באים ופותחים מחשב כזה מול עמיתכם לעבודה, או לא יודע, לקוחות שלכם, אתם נראים כמו אנשי עסקים רציניים, כי זה נראה אחרת. זה פשוט נראה אחרת כשיש לכם מחשב כזה רציני. הלנובה יוגה 920 הוא אחד המחשבים הניידים היותר מעניינים שיצא לנו לראות כאן. הוא יוקרתי, הוא איכותי, יחסית מהיר, אבל המעברים שלו רועשים והוא יקר בלי הכרה. זאת אומרת, 8,000 משהו שקל ללפטופ זה כל כך הרבה כסף, במיוחד לאור העובדה שאפשר למצוא לפטופים עם חומרה זהה בלי מסך מגע מסתובב כזה בכמעט חצי מהמחיר. אז על כל זאת ועוד, הלנובו יוגה 920 מקבל מאיתנו 8.3. עכשיו היינו נותנים לו קצת יותר אם הוא היה פשוט יותר נגיש, כי בכל זאת במחיר הזה שלו, בואו, כמה כבר יקנו את הדבר הזה? תודה. אז לעוד סקירות חדשות והשוואות מהארץ העולם, סאבסקרייב כאן למטה.